החלטתי להכריז היום על יום הקולנוע הישראלי. וואו, לגמרי. כל היום מצוין. בכל רשתות בתי הקולנוע 10 שקלים בלבד. זה לא פייר מה שאתה עושה לי. זה לא פייר. מה זה דוקי? רק סרטים ישראלים. יום הקולנוע הישראלי, יום רביעי, 3 בספטמבר, בשיתוף משרד התרבות והספורט. הקולנוע הישראלי, זה שלנו.